היי ולוג. היום התחיל טוב, אבל עכשיו הוא לא פשוט. לא קיבלו אותי לעבודה בדוכן מיצים, כי אמרתי להם שאני רוצה רק משמרות בוקר ובלי סופש, וכנראה שזה הרבה לבקש בימינו לעבודות נוער, לא שאני נוער. ואז הלכתי לספרייה, והספרנית אמרה לי שהיא ראתה את המייל שלי, המייל שלי נורא מביך, בואו נשים אותו פה. והיא אמרה שזה נורא עצוב ללכת ללמוד ספרות בכזאת תקופה, ומי יודע אם תהיה לי עבודה, כי בקושי לה יש עבודה. אז זה מעולה. זה בכלל לא הכניס אותי להתקף חרדה. בכל אופן, הגעתי לשם בשביל לקחת ספרים בנושא, אמרתי לה, תביאי לי ספרות עברית ישראלית שמביך שלא קראתי. ואז היא אמרה, אני לא יודעת אם מביך, ושלפה 4 ספרים. אז בואו נראה מה היא הביאה, ואני חושבת שעל זה אני אעשה את הסרטון, מה מביך שלא קראתי. אני חייבת להגיד שיש לי אנטגוניזם חזק לספרות עברית, ובעיקר לשמות יהודים. זה פשוט נשמע יבש. היא שאלה אותי אם קראתי משהו של שלום עליכם. מי זה? חשבתי שזה שיר. What? א' ב' יהושע טוב, אבל גם הוא נשמע, אוקיי. יצחק בשביס. זינגר. בשביס, ככה קוראים את זה, אני לא יודעת, זה נשמע יבש, תראו את הכריכה. זה נראה יבש. עמוס עוז, גם, אני שמעתי עליו. הוא נשמע יבש, אני לא זוכרת אם... אבל גם כל הספרים בספרות עברית נראים כאילו הם עומדים להתפרק. יש להם ריח של ספרייה, כאילו הספרים שיש אצל סבתא שלכם. זה נראה טוב, כי זה מזכיר את לוליטה בכריכה, נכון? יהושע כנז, גם מביך שלא שמעתי עליו, אני לא יודעת, תסכלו אותי. אגב, אני עושה את כל ה-background work הזה, בשביל שנה הבאה, בשביל התואר שלי, כדי שאני לא אגיע לשם וכולם יצחקו עליי, אז אני לא יודעת, יהושע כנז, אני לא יודעת מי זה. גם, אבל הכריכה, זה תמיד עם עובד. הם לא יודעים לעשות עיצוב, הם לא יודעים, תראו את זה. זה עושה לכם חשק לקרוא את התקציר? זה עושה לי חשק למות. זה עושה לי חשק בחיים לא לקרוא יותר. טוב, בקיצור, אני לא יודעת איפה אני אעבוד בקיץ, כי, היי, לאנשי יצירה אין הרבה עבודה, אבל תראו איזה יפה הלק שלי והטבעת וזה. אני אספר לכם סוד למה אני אוהבת ללכת לרעיונות עבודה. אני אוהבת ללכת לרעיונות עבודה, כי אני מרגישה בדייט, ואני במערכת יחסים ארוכת טווח, אז אין כבר את הריגוש ואת המסתורין, אני לא מרגישה בן אדם מעניין. כאילו אתם יודעים, אני לא... מערכת יחסים, זה כיף כי זה כיף מערכת יחסים, אבל זה לא מרגש כמו דייטים ראשונים, כן? אז אני יודעת שזה אנשים נשואים והם המנהלים של המקום, וכאילו הם רוצים אותי בתור עובדת, אני מודעת לזה, אני לא דלולו. אבל אני אוהבת לשבת איתם, קצת רוצה קפה? לא, תודה, את רוצה משהו לשתות? ואז להיות כזה, לבוא בדרשות והכל, זה רומנטי, וגם הדייט שלי היום היה בים, זה רגיש ממש טוב, והגבר שעשה לי את הרעיון הסתכל עליי כאילו ככה. וזה לא שחבר שלי לא מסתכל עליי ככה, אבל חבר שלי זה חבר שלי, כאילו אני מכירה אותו. בקיצור כן, אבל הוא לא קיבל אותי עם כל הדרישות שלי, כאילו הבוס שלו לא נתן לו לקבל אותי, כי אני לא רוצה לעבוד שישי שבת ומוכנה רק למשמרות בוקר, ואני משותקת אחרי 6 בערב, כאילו אז. עדכון מאוד מהיר, עבר עמוד, ואני כבר מאוהבת. אני מאוהבת, וואו, יש משהו כל כך אמיתי בסיפורית עברית. קיוט. תראו, אני גם לא איזה ספץ בספרות עברית, אבל תמיד על ההתחלה יש סקס. הם לא מושכים אותך כמו הגויים האלה. היי חבר'ה, עברו יומיים מאז שהתחלתי את הספר עם הכריכה היפה. אני אגיד לכם באיזה עמוד אני בעמוד 65, וזה הספר היחיד שהתחלתי. למרות הפיתוי לא התחלתי ספרים אחרים מהמקבץ ספרים הזה שלקחתי. הכנתי לי קפה, אני עושה שוט אספרסו וחלב אורז שקדים. הכחול, כן, זה שעולה 15 שקל, בואו נדבר. אני אגיד לכם מה אני אוהבת פה. אז זה התחיל בתור סוג של אנחנו מציצים לתוך חיים של מספר אנשים לא קשורים, כל פרק זה בן אדם אחר או משפחה אחרת,
זוג אחר וכדומה, וזה ישר התחיל מאוד אינטימי, מאוד מיני, מאוד נותן ליצר החטטני בתוכנו את מה שהוא צריך, ובאמת מאוד, כתיבה מאוד יפה. ולאט לאט כל הדמויות מתמזגות. בהתחלה אנחנו מבינים שהם גרים באותו בניין, ואז אנחנו מבינים שהמעברים בין הדמויות קורות על ידי, זה מספר מלמעלה. המעברים בין הדמויות מתחילות לקרות גם באמצע הפרק ולא רק בין הפרקים, ומדובר פה על חיי משפחה, החיים בשיתוף, החיים בשכנות, החיים בזוגיות, בגידות, ילדים, כל מיני כאלה. נורא לא מייפה את המציאות. ספר מרגש, נוגע, חשוף, יפה מאוד עד כה. אני אמשיך לקרוא ונתעדכן. כמעט סיימתי פה את הספר, יש לי עוד בסביבות 20 עמודים, ויש שינוי בכתיבה, אני לא רוצה לעשות ספוילרים, אבל יש דמויות חדשות שפתאום קיבלים הצצה למחשבות הפנימיות שלהם ולנקודת מבט שלהם, והכתיבה יותר נעשית כמו במחזה, דמות נכנסת, דמות כאילו אחרי כל פסקה מתחלף, דמות עושה כמו מחזה, ואז השורות של כל אחד והדיאלוג. אוקיי, אז זה מתחיל להיות כמו מחזה, כן? ואנחנו מקבלים באמת ברמה של כל שורה מתחלפת דמות, ומתחלפת ההבנה בין מציאות לבין מה שהדמות הזאת חוזה, או מה שהדמות הזאת הכירה, או מה שהדמות הזאת רוצה, וזה משחק של פנים וחוץ, כאילו עולם פנימי, עולם חיצוני, עולם ביחס לכל שאר האנשים, ואני עוד לא יודעת למה זה. אני מרגישה שכל ההיכרות עם הדמויות וכל העלילה עד כה הובילה אותנו לסוף, הולך לקרות משהו בסוף, ואני מאוד מעריכה פתאום את כל הכתיבה של הספר הזה ואת כל המחשבה מאחוריו, כי רואים שלקראת הסוף ממש ממש מרגישים משהו נבנה. סיימתי, הסוף מעולה, לא הבנתי כלום, זאת האמת, לא הבנתי כלום. אני צריכה בחורה ביוטיוב שתסביר לי על מה לעזאזל חוויתי עכשיו. זאת בעצם עלילה ששום דבר לא משתפר בה, מה שהרע בהתחלה היה רע בסוף, או אפילו החמיר. אין כל כך שינוי בדמויות. עמוס עוז, המצב השלישי עד כה מאוד פוליטי, אם אתם מבינים בפוליטיקה, אני חושבת שזה מאוד מעניין. אני לא מבינה בזה, אבל זה עדיין ממש מעניין. חבר'ה, עדכון המצב השלישי מאת עמוס עוז. אני כמעט סיימתי את הספר. אני מאוד 240 ואני אוהבת אותו הרבה יותר מהספר הראשון שקראתי. זה טעם נרכש בשבילי, בהתחלה לא ממש אהבתי אותו ועכשיו אני מאוד אוהבת. זה על דמות מרכזית בשם אפרים, שהוא בערך בגיל 50, וזה סוג של החיים שלו, הוא רווק, הוא מאוד מפוזר, והוא מאוד בקטע של פוליטיקה, הוא מאוד, הוא די שמאלני, יחסית לאז, לא יודע, הוא שמאלני, והוא מרגיש שכל הבעיות של המדינה מוטלות עליו, הוא גם עוסק בעבודה שלו, הוא כותב מאמרים, זה על חיי החברה שלו, חיי העבודה שלו, חיי האהבה שלו, כתוב בצורה מאוד אינטימית, מאוד אמיתית, מאוד ברוטלית, ואנחנו מקבלים תיאור יומיומי של החיים שלו. אני אוהבת ספרים כאלה, למרות שבהתחלה זה היה די משעמם, אבל אחרי שאתה מרגיש שהדמות הזאת היא חלק מהחיים שלך, אני חושבת שזה הופך להיות מאוד מאוד מעניין. אז על הספר הזה הייתי ממליצה. האמת שגם על הספר הקודם. ספרים מאוד עמוקים. זה ספרים לא קלים לקריאה והם מאוד עמוקים. אני מתרגשת לסיים את זה ולעבור לספר הבא. התחלתי את הספר. הרבה מאוד סיטואציות, לא תמיד זה מצליח. איזשהו דפוס ירי. תמיד מתעלם אותי. לא וחם.
הוא על... טוב, עכשיו סיימתי את העבד מאת יצחק בשביס זינגר, וזה סבבה, זה ספר טוב. אני לא מרגישה שזה היה מביך שלא קראתי אותו עד עכשיו או משהו, אבל זה היה טוב. לקראת הסוף הוא חוזר להיות קליל וקליל, או חוזר להיות רומנטי כמו שהיה בהתחלה, אבל הוא נהיה מאוד רציני מבחינת יהדות כמעט מההתחלה. ואני רוצה להגיד משהו על האופן שבו התחלתי לקרוא. אם פעם הייתי קוראת לאט וממש, איך קוראים לזה? ממש מתארת לעצמי את כל התיאורים שכתובים, ואני עושה את התהליך המחשבתי שהסופר כאילו רוצה שאני אעשה. אני קוראת הכל בצורה שאני סופגת. עכשיו אני מרגישה שהקריאה שלי יותר מרפרפת, למרות שאני לא מרפרפת, אבל אני יותר עוקבת אחרי העלילה ולא אחרי האמצעים הספרותיים או אחרי הספרות. וזה קצת מבאס. אני חושבת שזה בגלל שאני בראש של אני חייבת להספיק לקרוא כמה שיותר לפני שמתחילים הלימודים, וכמה שיותר מהספרים שאני חושבת שאני אלמד שם. אני ניסיתי לגשש מה אני הולכת ללמוד כדי להתחיל להתכונן, ועוד לא פורסם הסילבוס, אז אני לא יכולה לעשות את זה. אבל אני יודעת חלק מהמרצים שהולכים ללמד, ואני רוצה לקרוא גם את היצירות שלהם לפני שאני מתחילה, ויש הרבה מה לעשות. אבל אני עדיין לא רוצה לאבד את האיכות שבה אני קוראת. לא היה לי מה לקרוא היום, ולמרות שאמרתי שאני לא אקרא את הספר הרביעי, אני מתחילה את זה. זה עוד פעם ישוע כנז, נוף עם 3 עצים. הספרים חזרו לספרייה, אני פה בחדר העבודה שלי, בדיוק עורכת את הסרטון. אני מקווה שזה לא היה חופר מדי, לא יודעת, זה פשוט היה ממואר קריאה. האם מביך שבחיים לא קראתי אף אחד מהספרים האלה? אולי. אבל עכשיו כשאני עובדת אגב, כן, מצאתי עבודה, יהיה על זה עוד סרטון. אולי לא כדאי שאני אגיד את זה ככה, אז... עכשיו שמצאתי עבודה בפיפ, אני מבינה שזה לא מביך לא לקרוא שום דבר. כל אחד קורא מה שהוא אוהב, ומה שהוא לא אוהב, ומה שהוא בסדר אם הוא אוהב, ו-whatever. זה לא משנה מה אתם קוראים. זה לא משנה אם אתם קוראים. זה לא הופך אתכם לבן אדם יותר טוב או פחות טוב. או שכן. ביי!